اهلا وسهلا اهلا بيكم رحتوا قلبي نفرح بيكم جيتوا يا حبابي مرحبا اليوم اهلا وسهلا. שלום, אני דניאל. במסגרת פרויקט בכיתה אנו מראיינים אנשים ותיקים. מה שמך? יצחק אביצרו. איך נולדת ומתי? אני נולדתי במרוקו ב-1933. תאר בקצרה את סיפור עלייתך לארץ. עלייתי לארץ, אני עליתי במסגרת עליית הנוער. אני ועוד שני אחים. אני הבכור של המשפחה. אחי שבא איתי לארץ, שני אחים. אחד היה בגיל, אני עליתי בגיל יחסית בגיל 16, השני בגיל 13 והשלישי בגיל 9. תתאר לך מה זה לקחת ילד מהמשפחה בגיל 9. ואנחנו משפחה במרוקו, במרקש, משפחה מאוד מאוד מסודרת. אפשר להגיד שהם עשירים מאוד. והם לא עלו לארץ בכלל. רק אנחנו. אני הייתי בקיבוץ טירת צבי. מהקיבוץ התגייסתי לצה"ל. עשיתי שנתיים וחצי. אני, אחרי הצבא, הזמינו אותי משרד הביטחון. יש מחלקה במשרד הביטחון שהייתה מטפלת באנשים בלי הורים, בלי משפחות. שאלו אותי מה אני הולך לעשות אחרי הצבא. אמרתי להם, אין לי תוכניות, לא יודע. אחר כך הציעו לי לעלות, הציעו לי אחרי הצבא ללכת לבאר שבע, לגור בבאר שבע. והשליחו אותי לסוכנות היהודית. משם אני יכול להסתדר בבאר שבע. הסכמתי, עליתי לבאר שבע, והלכתי ללשכת העבודה, נתנו לי עבודה במע"צ. אחר כך אבי, אחרי ניתוק של 10 שנים, אבי הגיע לארץ בתור תייר, והוא הציע לי לחזור למרוקו. אני לא הסכמתי, כי שאלתי אותו שאלה אחת, אמרתי לו, איפה החברים שלי שהיו לי חברים מהנוער? אמר לי שכל החברים שלך עזבו את מרוקו, את העיר מרקש. חלק בארץ, חלק בקנדה, בצרפת. אז אמרתי לו, אני לא חוזר למרוקו. אז אתה רוצה? אמרתי לו, תקני לי משאית. קנה לי משאית, שלח משאית לארץ, וככה התקדמתי. המשכתי לעבוד עם המשאית שקיבלתי חדשה, הסתדרתי בחיים, היה לי טוב, התחתנתי, נולדו לו שני ילדים בבאר שבע, אחר כך באתי לירוחם, כי הייתי עובד בפוספטים עם המשאית באורון, ואז החלטתי לבוא לגור בירוחם, בגלל שיותר קרוב לי מאשר באר שבע. ונשארתי בירוחם עד היום הזה. ובירוחם הקמתי חברה של משאיות, והיה לי טוב. ואמא שלי לא עלתה, ההורים שלי לא עלו לארץ, רק כשאמא שלי נפטרה במרוקו, הבאנו אותה לקבורה בהר הזיתים בירושלים, ורק אחר כך אבא שלי בשנות ה-80 עלה לארץ. מה אתה יכול לספר לנו על השנים הראשונות של מדינת ישראל? מה שאני זוכר בשנות ב-55, 56, היה קשה מאוד. אנשים קיבלו
מין תלושים כאלה כדי לקנות מצרכים במכולת. לא קראו לה פעם מכולת, קראו לה צרכניה. זה מין חנות כמו סופר בצרכניה. אבל הכל לפי תלושים, אתה לא יכול לקנות חופשי. יש לך מחשב בבית? יש לי מחשב בבית. יש לי טלוויזיה, יש לי כל מה שצריך, אבל אני רואה רק דברים בטלוויזיה למעשה, יש ערוץ אחד שאני אוהב אותו, מה שנקרא ערוץ הידברות, שיש שם דברי תורה. אני אגיד לך, אני מתגעגע למדינה שהייתה פעם בשנות ה-60 וה-70, אפילו בשנות ה-80, היה שקט, היה נחמד, ציונות, אחד אוהב את השני, לא היה שנאת חינם, לא היו מה שאתה שומע היום, זה רצח את אמא שלו, זה רצח את אבא שלו, זה ככה. זה דברים שהם מדאיגים אותי עכשיו. איזה אירוע היסטורי נחקק בזיכרונך? מלחמת יום הכיפורים. הייתה לנו מלחמה קשה מאוד. ואני הייתי במלחמה, ונהרגו חברים שלי. מה למדת מחוכמת החיים שלך שאתה רוצה לומר לי ולילדים בגילי? מה למדתי? צריך להיות בן אדם, ללמוד כמה שניתן, ולהיות תמיד חכם, לא לדבר סתם דברי הבל, דברים לשמור על הפה ולשמור על העיניים והפה בדרך כלל, זה הדברים הכי חשובים לעם היהודי, מי שרוצה לשמור מצוות כמו שצריך, העיניים והפה, ולוותר. תמיד אתה תוותר, אבל הקדוש ברוך הוא משלם את שכרך. כשכל בן אדם שהוא מוותר, אז מקבל שכר כמו שצריך מבורא עולם. זה מה שאני מציע לך ותמיד אמרתי לאחרים, לילדים, תמיד לוותר, תמיד להגיד ככה הוא צריך להיות, ככה מהשמיים, ככה בידי בורא עולם, ולהמשיך הלאה. אבל את השכר מקבלים אותו בסופו של דבר. תודה רבה על תשובותיך ועל הזמן שהקדשת. אני מודה לך.